שלום לכולם, כאן ליאור לוסטיק, פורום נדל"ן ארצות הברית, ונמצא איתי היום דרור גליקסמן, שהיה יזם שבוע נהדר שלנו, נהננו מאוד לשמוע אותו ולראות אותו, ועכשיו אנחנו נעשה למעשה, נעבור על הפוסטים של השבוע, ונשמע קצת מדרור עצמו, קצת סיפורים מעניינים על, על, על כל פוסט ופוסט. אז אנחנו מתחילים, דבר ראשון, דרור גר בניו הופ, נשוי לשאריל, מגיל 23, למד בפילדלפיה, יזם הייטק בעברו, גר בישראל, היה בעלים של חברת תוכן. נשמח לשמוע ממך קצת את הסיפור שעברת. אז קודם כל, שלום לכולם, ותודה לליאור על הבמה הנפלאה הזאת ועל העבודה המצוינת שאתם עושים כאן, נורא כיף. וואו, מאיפה להתחיל? אני אתחיל מהסיפור, מההתחלה. בגיל 23 באמת התחתנתי, כשעכשיו אני חושב על זה, זה מופרך לחלוטין, אבל זה קרה, זה אמיתי. חייתי בארצות הברית עם אשתי שרו, עדיין נשואים אחרי 30 שנה. זה לא טריוויאלי היום. כשהיינו בפילדלפיה, התחלנו שם את החיים, פחות או יותר, לימודים, עבודה, נודעה לנו הבת הגדולה, וכשהיא חזרה יום אחד מהגן, אם התחיל לקרוא לי דדי, נכנסתי לאיזושהי התקפת לחץ, ואמרתי, עד כאן, לא מתאים, עשינו סיבוב פרסה לישראל, והתחלנו, המשכנו את החיים שם, 20 שנה של חיים בישראל, כשהיו על התפר בין כפר סבא, צור יגאל, כוכב יאיר, בנינו בית, שלושה ילדים, כלב, מיזמי הייטק, בהתחלה בתור שכיר, אחר כך כיוונים יותר עצמאיים, לאט לאט התחלתי להרגיש שאני הולך ונטחן, זה הולך ונהיה יותר קשה, גם כשהיו הצלחות בעבודה, אתה מתחיל להרגיש את הגריינד, איך אתה, זה מגיע לך מכל הכיוונים, ומילואים, ואתם לא צריך לספר לכם, אתם ישראלים, אתם יודעים על מה נדבר בדיוק. ובאיזשהו שלב, היינו כבר ככה, וקרו כל מיני דברים,